נכון שכל מה ששייך ללבנדר אוטומטית הופך לקלאסיקה. אחת מקלאסיקות האלה זה סבון לבנדר. אז בואו נכין היום את הסבון הקלאסי הזה, לבנדר. נשלב חליטת לבנדר בסבון, נעשה סבון אומברה, מעבר צבעים מיקה לבהיר יותר, ופסי זהב מיקה בין השכבות, בשביל להדגיש את המלכותיות של לבנדר. אני סווטה מסווטה טרוסופ, בואו נכין סבון. בטיול האחרון שלי בעין זיוון בחוות שדה רכשתי זר של לבנדר מיובש, ממש זר מהמם עם לבנדרים מהשדה. יש גידול מאוד מוצלח של לבנדר בארץ, רק שתדעו. אז רכשתי את הזר הזה וידעתי שיום יבוא ואני אשתמש בלבנדר הזה לסבון לבנדר שלי. אז הנה היום הזה הגיע. עכשיו אני חותכת את הפרחים של לבנדר. אני מקצרת את הענפים לאורך שיש בו רק פרחים של בערך 5.5 סנטימטר. אני רוצה עם הלבנדרים האלה, עם ממש ענפים, לקשט את החלק העליון של הסבון, ולכן אני צריכה אורך של 6 סנטימטר ופחות. אני בוחרת את הפרחים היפים, ממש אשכולים כאלה, לפי מספר סבונים שיהיה לי. עכשיו אני לוקחת את הצמח עצמו, את החתכות שנשארו לי, ופרחים פחות יפים, ומהם אני אעשה חליטה. אני מוסיפה מים מרותחים, ומוסיפה סוכר. אתם זוכרים את הסרטון, שלינק לסרטון הזה יש לכם עכשיו, סרטון הכנת סבון שמן זית. אני מוסיפה לתוך החליטה גם מלח וגם סוכר, בשביל לשפר את התכונות של הסבון. הסוכר יגביר את ההקצפה, ומלח יגביר את הקשיחות של הסבון. אוקיי, אני מערבבת את שהכל נמס, וכאשר החליטה שלי מתקררת, אני מסננת אותה, כי אני לא צריכה את הצמחים בתוך הסבון, ומקפיאה את החליטה המסוננת לסבון הקרוב ולסבונים אחרים הבאים שאני אכין איתה. לחליטה יש ריח עדין של לבנדר, אבל חשוב להבין שהריח הזה לא יישמר בתוך הסבון, ונצטרך להוסיף ריח נוסף. עכשיו אני סוגרת ומקפיאה את החליטה. אני מכינה את הסבון, אני שוקלת את השמנים הקשים. המתכון לסבון אתם תוכלו לראות מתחת לסרטון בתא המידה, וגם את היחסים של הסוכר ומלח לחליטה. כאשר השמנים הקשים נמסים, אני שוקלת את השמנים הנוזליים. אני מוסיפה שמן זית, שוקלת מודדת, ושמן קיק, אני מודדת אותו גם כן, כי השמנים האלה הם בטמפרטורת החדר, ומקררים את הטמפרטורה של תמיסה של השמנים, של תערובת השמנים, ואנחנו רוצים לעבוד בטמפרטורה נמוכה יותר. הנה אני הגעתי ל-40 מעלות. אני שמה את השמנים בצד. כרגע אני לוקחת את החליטת לבנדר הקפואה, עם סוכר ועם המלח, ושוקלת את הכמות הנדרשת. עכשיו אני מודדת את הכמות של סודה קאוסטית שאני צריכה לפי המתכון. אני עושה סבון עם 5% סופרפט, אם מישהו מתעניין. ואני מוסיפה את הסודה קאוסטית לחליטה. חליטה קפואה, ההקפאה של החליטה נותנת אחר כך אפשרות גם לשמור קצת יותר טוב על הרכיבים שיש בתוך החליטה, וגם, הנה אתם רואים, הטמפרטורה של החליטה הגיעה ל-38 מעלות. אנחנו לא צריכים להמתין שהפאזה המימית תתקרר. אני מסננת את התערובת של סודה קאוסטית עם החליטה. תראו שנשארו עוד כמה חתיכות של לבנדר שהתגנבו לתוך החליטה, ומגיעה עם הבלנדר לאמולסיה יציבה בסבון. ברגע זה אני עוצרת שימוש בבלנדר ומחלקת את הסבון ל4 חלקים שווים. אני מוסיפה מיקה סגולה לשכבה הראשונה. זאת תהיה השכבה העקיעה ביותר בסבון האומברה שלי. אני מוסיפה טיפה של טיטניום דיאוקסיד בשביל לתת גוון פסטל לשכבה הזאת, וכמובן חייבים לערבב עם הבלנדר עם הטיטניום דיאוקסיד ונמס במים, כמו שלי למשל, בשביל לתת פיזור אחיד של הטיטניום בתערובת. היום אני אשתמש בתמצית ריח לבנדר אפל של Nature's Garden. תמצית ריח מהממת, יש לה ריח מדהים,
יש לה ריח של תפוחים ולילך ומסק. הבעיה של התמצית ריח הזאתי, היתרון במקרה שלנו, שהיא מזרזת תריס. לכן היא אידיאלית לסבונים של שכבות, כי היא מתמזגת, היא גורמת לסבון להתקשות יותר מהר. וזה מושלם לסבונים שאנחנו רוצים שהם יהיו סבוני שכבות. אני מוזגת את השכבה הראשונה, וברגע שהיא מתמצגת מספיק, אני לוקחת קלף, שחתכתי אותו לגודל של התבנית שלי, לינק לכל הדברים יהיה מתחת לסרטון, ומעבירה את הקלף הזה מצד לצד, עד שאני מקבלת את הטקסטורה המושלמת, וכל האלמנטים של הקלף יהיו על הסבון ברמה המושלמת, ברמה האחידה, בכל החתיכות. אתם רואים, אני הולכת וחוזרת, זה יכול לקחת זמן, לכן חשוב לחלק את הסבון לפני תוספת של צבעים וריח בשלב של אמולסיה, שהסבון שעומד בצד לא יתקשה בינתיים. אוקיי, עכשיו יש לי מיקה של ברמבלברי. מיקה לפסי מיקה בין השכבות, צריך לפזר אותה כמה שיותר דק. אם יהיה גושים או שכבה עבה של מיקה, או מיקה שבעצמה גסה, שחלקיקים שלה גדולים יחסית, השכבות האלה יכולות להתנתק בהמשך. אוקיי, ברגע שאני מרוצה מהתוצאה, מהאחידות של שכבת המיקה, אני עוברת לשלב הבא, לשכבה הבאה. אני שמה פחות מיקה סגולה, וטיפה יותר של טיטניום דיאוקסיד. ומוסיפה תמצית ריח, ואני כבר רואה שהשכבה הקודמת התקשתה, ואפשר לפזר את השכבה הבאה. אתם רואים שהיא בהירה יותר משכבה הקודמת, וזה הרעיון של סבון אומברה. אני מנערת אותה, שמה סבון בצד, ברגע שהוא מתקשה ומתקשה מהר בזכות תמצית הריח הנפלאה, אני עוברת עם הקלף גם ועושה טקסטורה לשכבה הזאת. אני בוחרת באותו קלף, באותו צד של הקלף, כי אני רוצה שהשכבה של מיקה, הפס הזה יהיה זה בין השכבות. שוב פעם אני מפזרת את המיקה, אני נמנעת משכבה עבה של המיקה באותו מקום, בשביל שהסבון לא יתנתק אחר כך בחלק הזה של השכבה. אוקיי, שלב הבא, שכבה הבאה, היא יותר בהירה מהקודמת. אני מוסיפה תמצית ריח, מערבבת אותה ידנית, היא מזרזת תריס, ואני לא רוצה להשתמש בבלנדר בשלב הזה. אתם רואים שצבע של השכבה הזאת בהיר יותר מהשכבה הקודמת. כאשר הסבון מתקשה, אני לוקחת קלף ועוברת על השכבה הזאת עד שאני מקבלת את התוצאה שאני אוהבת, ומפזרת שוב את המיקה בשכבה דקה, בשביל לתת את הדגש של מעבר בין שכבה לשכבה בסבון האומברה שלי. שוב פעם, אם נוצר מצב שיש לי הרבה מיקה בשכבה, אני עושה עליה פו ומפזרת. אני גם מנקה את הצדדים של התבנית, בשביל שמיקה לא תהיה על הצדדים של הסבון אחר כך. עכשיו השכבה האחרונה, מעט מיקה סגולה ויחסית הרבה טיטניום דיאוקסיד. אני רוצה שתהיה לי נגיעה עדינה של הסגול בשכבה הזאת, אם בכלל. השארית של תמצית ריח אני מוסיפה עכשיו ומערבבת. אפשר לראות שסבון כבר יותר סמיך, אבל עדיין לגמרי נוזלי. בתמצית ריח מתנהגת ממש יפה, היא ממש מריחה טוב. אני מפזרת את הסבון הלבן בעדינות כמובן, בלי לחדור לשכבה הקודמת, וברגע שהשכבה הזאת מתקשה, אני מתחילה לעשות את העיצוב של הטופ של הסבון. אוקיי, אני לוקחת ומרימה את הצדדים של הסבון העתידי שלי. אני למדתי שיטה מאוד מעניינת, לשים משהו גדול, למשל הנה כזה סרגל או מקל, אצלי זה קרש חיתוך, ולצייר את הגבולות של הבאץ' שלי. ככה אני יכולה להיות יותר מדויקת בעיצובים של החלק של הטופ של הסבון. ככה עיצוב של החלק העליון של הסבון יהיה מדויק יותר. אתם רואים, עוד פעם אני לוקחת את הקרש, אני מעבירה עם קיסם או משהו דק
פשוט פס כזה, ועכשיו אני יודעת בדיוק איפה הסבון שלי ייגמר, כאשר אני אחתוך את הבאצ' הגדול לבאצ'ים קטנים יותר. גאוני פשוט ופשוט עובד נפלא. עכשיו אני מפזרת מכאן עם פיפטה כמעט ריקה, אני לוחצת על הפיפטה הזאת ומפזרת מן טיפות של זהב, מגניב לפי דעתי, ועכשיו אני מפזרת בכל חתיכה את החלק של לבנדר שחתכתי מראש. אני רוצה להיות מדויקת כי חשוב לי שהלבנדר ילך מצד לצד של הטופ של הסבון ולא יפלוש לבאצ' הצמוד. אתם מבינים על מה אני מדברת? זה חלק שיעוף לי בזמן החיתוך של הבאצ' הגדול לבאצ'ים הקטנים יותר. בגלל זה חשוב לדייק במיקום של הלבנדר, והנה אתם רואים בסופו של דבר הכל מונח, ואני מפזרת כמובן נצנצים, איך בלי, נצנצים מתכלים הולוגרפיים, ותראו איזה סבון מהמם יוצא, ואני כבר מתה לחתוך אותו, אבל אני אחתוך אותו אחרי שסבון שלי יעבור שלב ג'ל. אני מכניסה את הסבון לתנור מחומם, כבוי, ואני מחכה 24 שעות עד שסבון מתקרר, ויהיה אפשר להוציא את הסבון מהתבנית. הנה עברו 24 שעות, אני שולפת את הסבון עם הנייר הקפאה. יש לכם עכשיו לינק איך להפוך כל תבנית לתבנית לסבון בזכות הקיפול הנכון של הנייר, ותראו איזה יופי, רואים כבר את השכבות ואת האומברה, מעבר מצבע כהה לצבע בהיר. הסבון קשה ומרגיש ממש מוכן לחיתוך, והסקרנות מאוד גדולה איך יצאו הפסים של מיקה בין השכבות והאומברה בסופו של דבר בסבונים שלי. תראו איזה דיוק, ואני כל כך מרוצה מהסבון, ולבנדרים מלמעלה ממש מונחים טוב. כמובן ששכחתי לצלם את החיתוך עצמו, אבל עכשיו אתם יכולים לראות את החתיכות שהתקבלו. אני מאוד מרוצה מהאומברה, מעבר בין הצבעים מכהה לבהיר יותר, ומפס מיקה בין השכבות, שמצד אחד רואים אותו, מצד שני הוא לא גורם לסבון להתנתק בין השכבות, זה מאוד גם כן חשוב. אני מורידה את הפינות של הסבון ומשאירה אותו קצת בצד, להתמצק עוד יותר לפני ההחתמה. אוקיי, הנה החתיך שלי, סבון לבנדר. תכתבו אם אהבתם את העיצוב, אם אתם תעשו כזה גם כן, מה הייתם עושים שונה בסבון כזה. ותודה רבה על הצפייה, וניפגש בסרטונים הבאים. ביי ביי.